אוקיי, את השאלה הפעם קיבלתי מאיש טכנולוגיות, מטמיע שמלווה חברה במהלך של הכנסה של מערכת חדשה. זה דבר כן מעניין, כי זו חברה שהייתה להם מערכת ארגונית טובה, היה להם את פיירברי והם עוברים למאנדי. זה מעבר שהוא נשמע הגיוני ומוצדק מן הסתם. בהודעות קודמות הוא פירט טיפה יותר מה קורה ומי קורה, ובשורה התחתונה ההתייעצות היא כזאת. אני מקריאה לכם. יש להם 350,000 רשומות, לחלק לכמה בורדים. בורדים זה השמות במסכים במערכת מאנדי. אם במקומות אחרים קוראים לזה אובייקטים או מסכים, במאנדי מכונה בורדים. הם עושים יצירת לידים סטנדרטיים עם סוכני שטח ובעיקר עם קול סנטר. כלומר, בפיירברי הקיימת שלהם הם עושים יצירות כאלה. זה אומר שבשורה התחתונה יש להם בפיירברי 350,000 רשומות שיעברו למאנדי במקום אחר. והם רוצים מיגרציה של המידע מפיירברי, שיש שם גם היסטוריה של כל רשומה, כל לקוח או כל ליד קר. יש לך בול פארק לתת, בסדר? כלומר, יש לך איזשהו, איך התהליך הזה אמור לקרות, כמה העלויות שלו ומה התכנון. אז בואו נעשה סדר, כי השאלה הזאת יש לה תשובות בשלושה רבדים. הרובד הראשון הוא רובד טכנולוגי, כלומר, איך פותרים את הבעיה הזאת שיש לי מערכת אחת עם 350,000 רשומות, ואני רוצה לשמור אותה במערכת החדשה. זה בעיה ראשונה. הבעיה השנייה, בסדר, הרובד השני שאני רוצה להתייחס, זה הרובד הארגוני. כלומר, יש לי בעצם איזשהו ארגון שצריך להעביר כל כך הרבה מידע. בואו נבין שנייה אחת איפה יושב מה ואיך אנחנו מעבירים אותו. והרובד השלישי, ונתייחס אליו בקצרה, זה בעצם כמה העלויות של ההליך כזה. כי בסופו של דבר יש כאן גם את האוטומציות שעושות את זה, אבל גם את איש האוטומציות שיבנה את זה עבורכם, וגם את המטמיע, את המלווה, את יועץ הטכנולוגיות, את יועץ הטרנספורמציה, שבעצם ילווה את זה יחד איתכם ויבדוק שהכל קשורה. אז בואו נתחיל לפי הסדר. ממש ננקה את זה מההתחלה, בואו נראה מה הסיטואציה כאן. נניח שיש לכם מערכת שיש בתוכה 350,000 רשומות, כאשר המערכת הזאת, אתם מנהלים עבור כל לקוח וכל ליד, אתם מנהלים גם תיק לקוח. תיק לקוח או תיק ליד. תיק ליד ותיק לקוח בתוך מערכת בדרך כלל מורכב מהאזור שבו יש שדות ונתונים ונוסחאות וקישורים, והוא מורכב מהחלק השני שבעגה המקצועית קוראים לזה סטרים. אתם מן הסתם, אם אתם אנשי ארגון, בסדר, מנהלים וכאלה, אתם מכירים את זה יותר בצד של ההערות קוראים לזה, ואם אתם ארגון שמתנהל בשפה בינלאומית, אז יש לכם את זה בקומנט, יש לכם את זה בקומיוניקיישן, יש לכם את זה updates, כלומר בהערות, וזה המקום שבו אפשר לפתוח תיק לקוח ולתעד את הפעילות. כשאני מתייחסת לזה בבלוג שלי, לצורך העניין, אני מתייחסת לזה הרבה פעמים כתקשורת פנים ארגונית, אוקיי? כתיעוד מידע. זה מקום שבו אפשר לשבת ולכתוב הערות, אפשר לעשות שטרודל ולציין שם איש צוות אחר, אפשר להעלות קבצים, זה מקום שבו אנחנו מתייחסים לתיעודי שיחות, לתיעודי תקשורת עם הלקוח, לתיעוד פעילות, לאיזה שהם משימות המשך שהם ככה ongoing, זה לא אובייקט משימות, אלא יש לי לקוח, קוראים לו שמואל כהן, ולשמואל כהן אני צריכה לחזור מחר, אז אני נכנסת לתיק הלקוח, ובצד שמאל פותחת איזשהו טיקט, איזשהו משימה, ואומרת לחזור מחר לשמואל כהן. יש שם הרבה מאוד היסטוריה, אוקיי? ובמערכת החדשה שאתם עוברים, אתם רוצים שאותו שמואל כהן, ואותו 349,000 החברים שלו, ייכנסו גם כן יחד עם כל ההיסטוריה הזאת, כלומר שאני אראה את שמואל כהן במערכת החדשה, אני אראה בצד שמאל שטיפלתי בו במקרה כזה, ורצו לחזור אליו אחרי 3 ימים, וחזרו אליו, ומה קרה איתו, ומי ענה לו, ומי לא ענה לו, זה דברים שמעניינים אותנו, והם נורא נורא חשובים. אז ברובד הארגוני יש כאן העברה של מידע, שהמידע הזה לפעמים שווה זהב, ובואו ניתן את הטיפים הראשונים לנקודה הזאת. אם אתם מבצעים מעבר ממערכת למערכת, מעבר לזה שאתם צריכים לעשות כאן מהלך טכנולוגי חכם וטוב, אתם צריכים לדאוג תקופה ששתי המערכות פתוחות. זה אומר שאם יש לכם יוזר אחד למעלה, גם היוזרים האחרים יהיו פתוחים. עכשיו, נקודה מאוד מאוד חשובה, יש מערכות שבהם אתם יכולים להוריד את כל היוזרים, לשמור יוזר אחד פעיל וככה לחסוך את העלויות. יש מקומות שאם הורדתם את יוזר מסוים שטיפל בתיק לקוח, אתם כבר לא תראו את ההערות שלו. ולכן אתם צריכים לבדוק באיזה טכנולוגיה מדובר, באיזה מערכת מדובר. כמובן מוזמנים לכתוב ולהתייעץ, אבל שימו לב את זה קודם כל לנקודה הזאת, שאתם תצטרכו תקופה להחזיק את שתי המערכות פתוחות, כמה יוזרים ולכמה תקופה, זה כבר יהיה תלוי במערכות ובמהלך הארגוני שאתם עושים. אוקיי, אז זה הרובד הארגוני. הרובד הארגוני השני, זה שאנחנו נרצה לראות האם יש מקומות נוספים שבהם החזקתם מידע על אותו ליד או אותו לקוח. יש מקומות שבהם על כל תיק לקוח הצמידו איזשהו קובץ דוקס, לא יודעת מה, שיש שם סיור מוחות. יש מקומות שהצמידו שמתעסקים יותר עם דברים יצירתיים וכאלה, מתעסקים עם פיגמה, לא יודעת מה. אתם צריכים לוודא שכל המידע שלכם יושב. אז שני הטיפים ברמה הארגונית, מעבר למעבר הגדול הזה, אתם צריכים לשים לב ששתי המערכות שלכם יהיו פתוחות תקופה, ושלא איבדתם מידע חכם נוסף. בסדר? ברמה הטכנולוגית איך הולך תהליך כזה. זה אומר שאתם צריכים, כשאתם פותחים את המערכת החדשה, כמובן המטמיע או האיש טכנולוגיות בארגון שלכם, צריך לפתוח את כל הסודות, לדאוג שכל הסודות יהיו מסודרים יפה בתיק הלקוח, בתיק הלידים, בתיק לידים קרים, כל אחד איפה שהוא צריך.
מעבר לזה, אתם צריכים להעביר אוטומציה שהיא אוטומציה חד פעמית. כלומר, אם יש לכם מייק או זאפייר, עם עדיפות המלצה שלי למייק, שזה הגלגול החדש של אינטגרומט, אם אתם עדיין לא התרגלתם למונחים החדשים, אני הייתי רוצה שיהיה לכם מייק אוטומציה שהיא רצה חד פעמית. עכשיו, המילה חד פעמית יכולה לבלבל. כי זה אומנם חד פעמי, אבל גם יהיה לכם כאן שעות בנייה, צריך לבנות את האוטומציה הזאת, וגם יהיו עלויות הרצה. מייק אומנם הוא חינמי לשתי אופרציות, שתי סנריוס בחודש, אבל הוא מוגבל 1,000 אופרציות, ש1,000 אופרציות זה קצת, יש לכם 350,000 רשומות, אוקיי? עבור כל רשומה, עוד רגע נראה מה האוטומציה הזאת צריכה לעשות, זה אומר שגם חד פעמי, יהיה לכם גם עלויות של איש מקצוע לבנות את האוטומציה הזאת, שוב, איש מקצוע אם יש לכם מישהו כזה בארגון, וגם את העברת המידע הזאת שצריכה לקרות. העברת המידע הזאת תגבה בעצם הרבה פעולות משרתי האפליקציה של האוטומציה. זה נשמע כבר יותר מדי הרבה טורקית, אבל אני מניחה שאם אתם מסתכלים על זה, כבר אתם מכירים קצת מושגים, וזו המטרה גם של פינת השאלות הזאת, היא לעשות אתכם חכמים יותר וטובים יותר, לא רק נתונים לחסדי מטמיעים, אלא באמת משתפים פעולה, יודעים לנתב נכון את הכסף הארגוני. אז כן, יש לנו שם איזשהם עלויות. זה לא עלויות בשמיים, מדובר בכמה מאות דולרים, כאילו בין כמה עשרות לכמה מאות דולרים, תלוי ברמת האופרציות שלכם, אבל חשוב שתכירו את המנגנון. אוקיי? עכשיו, זה ברמת איך האוטומציה החד פעמית. איך האוטומציה החד פעמית הזו עוברת? בעצם היא עוברת על כל רשומה. על כל רשומה היא אוספת את הסטרים שדיברנו עליו, את האפדייט שדיברנו עליו בקונברסיישן, עוברת על כולם. זה יכול להיות 10 הערות, זה יכול להיות גם 20 הערות. יהיה לה שתי פעולות שהיא צריכה לעשות. פעולה ראשונה היא צריכה להעתיק טקסט. טקסט מפה לטקסט פה, כאשר כל טקסט מכיל עליו עוד מידע. כלומר, הטקסט הזה קרה בתאריך הזה, בזמן הזה, במקום הזה. שימו לב, במערכת החדשה זה ייכנס כהערה מהזמן שהאוטומציה רצה. כלומר, אם הייתה לכם הערה מהראשון לינואר 2020, ואתם עושים את האוטומציה עכשיו בראשון לאוגוסט 2025, אז ההערה הזאת תיכנס כראשון 2025, אז פשוט נעשה כותרת. זוהי הערה ממערכת ישנה, ההערה נכתבה בשעתו בראשון 2020 על ידי איש הצוות שלנו, ליאור סתיו, לא יודעת, אני זורקת שמות. ואז תופיע ההערה. זה הרמה הראשונה. הלבל השני של האוטומציה, וזה לבל כבד יותר, שגם בו יש עלויות בתוך האוטומציה, בלבל הזה אנחנו רוצים להעביר קבצים. זה אומר שצריך להוריד את הקובץ ולהעלות אותו למערכת החדשה. אז קודם כל, אם באמת אתם עוברים למערכת כמו מאנדיי, אין לכם בעיה, מערכת מספיק חדישה וטובה ותומכת בממשקי קבצים. אם אתם עוברים למערכות כבדות יותר, אם המיגרציה היא סביב הפריוריטי, סביב העולמות האלה, לא יודעת מה, אורקל DB, לא יודעת, דברים שהם קשוחים יותר, צריך לבדוק שיש בתוכם את האפשרויות העלאת קבצים בצורה מיטבית, ושלא איבדנו אותם. ואם לא יש שם אפשרות העלאת קבצים כמו שצריך, אנחנו נבדוק אלטרנטיבות, נעלה לדרייב ונשים קישורים, נשים כל מיני דברים מתוחכמים כאלה. ברמת האוטומציה זה דברים שהם ירוצו ויגבו את העלויות ענן שלהם. עכשיו, אחרי שנעשה את המהלך הזה, אנחנו נבדוק אותו מדגמית, קודם כל על 10 רשומות, ואז על 1,000 רשומות, לראות שהאוטומציה, קודם כל אנחנו רוצים לראות המתכנת, כמה ריצות האוטומציה הזו שמה, אנחנו רוצים שהדבר יהיה הכי אפקטיבי, גם ברמת זיכרון, גם ברמת נתונים, גם ברמת זמן ריצה וגם ברמת עלויות של הדבר הזה, וגם אנחנו רוצים לבדוק שזה באמת אמין, לא פספס שום מידע. אז אנחנו נבחר להריץ את זה על 1,000 רשומות שמאוד מאוד כבדות, רשומות לצורך העניין מ-2015. 10 שנים החזקנו את הלקוח הזה חי ויש לו הרבה תיק, ואני רוצה לראות בעיניים שלי שגם המטמיע וגם האיש הארגוני פתחו את העיניים והסתכלו מסך, זה עובד, זה עבר, ככה ולראות את המהלך הזה שזה עובר. אחרי שזה עבר, אנחנו נותנים לזה לרוץ. זה יכול ריצה שתיקח זמן. זה יכול לרוץ כמה שעות, כי זה 35,000 רשומות וכל דבר כזה, וצריך לבדוק שיש לנו סליפ בין אחד לשני. הרבה פעמים אוטומציות, אם הן מקבלות כל כך הרבה מידע בבת אחת, הן חושדות בעצם באיזשהו ספאם, באיזשהו התקפה לא צפויה. אז יכול להיות שנעשה סליפ, יכול להיות שנעשה כמה במקביל, יכול להיות שנעשה טריגר ידני, כלומר שיהיה איזשהו כפתור שלוחצים, ואז כל פעם רנדומלית לוקחים 1,000 רשומות וממשיכים איתו. אז זה ברמה הטכנולוגית. תהיה לכם כאן איזושהי אוטומציה חד פעמית שתרוץ. המילה חד פעמית מטעה, כי זה לא יהיה חד פעמי, זה יהיה מאוד חכם והליך וממש פיתוח, אבל שישמש למשהו אחד בלבד, ואחר כך ככל הנראה לא יחיה איתכם באוויר. בואו ניכנס לעלויות. כמו שהבנתם, יש כאן תהליך שהוא תהליך שלוקח זמן. הזמן הממוצע לכמות שנפנית כאן בשאלה יכול לקחת בין יום ל3 ימי עבודה, מתוך הנחה שאנחנו עובדים רצוף, בסדר? כלומר, בין איזה 8 ל-24 שעות, יכול להיות שאם מדובר במשהו מאוד מאוד פשוט, זה באמת יהיה חצי יום ואל תתפסו אותי במילה, ואם זה משהו מאוד מאוד מורכב, זה גם ייקח לנו שבוע עבודה. אז התמחור של הספק שלכם, של האיש טכנולוגיות שיוביל לכם את הדבר הזה, יהיה בהתאם העלות השעתית שלו, אם ייתן לכם משהו גלובלי וכל הדבר הזה. האוטומציות, כמו שדיברנו, זה ינוע לכם בין עשרות למאות דולרים, בדרך כלל, כי זה הגביעות בענן, אלא אם כן יהיה לכם משהו מאוד מאוד טבעי, או שהרשומות שלכם מאוד מאוד שטוחות, ואז אתם הולכים למהלך הזה. בכל מקרה, לא המחיר ולא הזמן שזה לוקח צריך למנוע את זה ממכם. כן, הדבר שחשוב שתצאו עם השאלה הזאת היא אחד,
אם אתם אנשי הטמעה, אז הנה קיבלתם איזושהי הנחיה איך להתעסק עם זה, ואם אתם אנשים בארגון, מנהלים בארגון שצריכים להוביל את הדבר הזה, אז קיבלתם כאן כמה דגשים איך להיות עם יד על הדופק, לשים לב לדבר, להיות מאוד מאוד ערוכים, המידע שלכם שווה זהב, ולקחת את הקשב והריכוז, גם לקבוע את זה בזמן שבהם אתם מספיק פנויים, וכמו שאמרתי, להחזיק מספיק זמן את שתי המערכות הישנה והחדשה באוויר, כדי לגבות מזה דברים טובים. אז בהצלחה רבה חברים, שיהיה לכם מערכות מצוינות.